שלום לכם הצופים, מפגש אקטואליה. אני אליהו בן און, ואני שוב שמח להיות כאן בכל שבוע בשיחה מרתקת עם אורחים מעניינים בחברה הישראלית. דיברנו בעבר על ענייני בריאות, ביטחון, פוליטיקה, היום אנחנו רוצים לדבר על אנטישמיות, נושא שנמצא בכותרות בכל פעם מחדש, בעיקר באירופה, גם באמריקה. לצורך העניין הזה הזמנו מומחה. האיש הזה שמו יעקב חגואל. שלום יעקב. שלום וברכה. ברוך הבא לאולפנינו בירושלים. כיף להיות כאן בירושלים. אנחנו בשידור בערוץ הקהילה 98 בהוט ו-yes. ואתה נציג אותך לצופים שלנו, ראש המחלקה למאבק באנטישמיות בהסתדרות הציונית העולמית, מה שנקרא WZO, World's Science Organization, גם בסוכנות היהודית, נדמה לי שזו מחלקה משותפת. ובתואר הרחב שלך אתה גם ממלא מקום וסגן יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית. דייקתי עד כה? בסדר גמור. יפה. ואנחנו רוצים לדבר על אנטישמיות. הנתונים מדאיגים, ואתה שמקבל דיווחים יום יום בחמ"ל שלך במשרדים בירושלים, האיש הכי טוב לספר לנו מה קורה. בואו נתחיל עם הסקר האחרון שדיבר על יהודי אירופה או בכלל. שמביעים חשש מהמצב האנטישמי החדש. מה אומרים הנתונים? הנתונים הם מדאיגים, אך לא מפתיעים. כי בסך הכל אנחנו מדברים על עשור קשה. זה עשור שהנתונים שיש לנו ביד, בלי סקר, אומרים שכל שנה ישנם יותר אירועים אלימים אנטישמיים מהשנה שקדמה לה. יש פה גרף שעולה בעקביות. כלומר ADL, הליגה נגד השמצה, ידיהם מלאות עבודה. בהקשר הזה של רישום כל צלב קרס, או מילה גסה ליהודי ברחוב. אתה צודק, אבל אני דיברתי על אלימות אנטישמית. אלימות? כן. אני, אני לא מדבר, אני לא סופר בכלל. ל, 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 לצערי, אנחנו כבר לא שם. לא טוקבקי, לא גרפיטי. עברנו את המילים האלה. בדיוק. אנחנו מדברים על אלימות ממש. אלימות פיזית. כלומר, יהודי כמוך חובש כיפה הולך ברחוב בפריז, יכול מישהו לתקוף אותו חלילה. 80% מה, מהעניין, הוא לא ילך... עם כיפה בפריז על הראש. Oh. כן? הוא יעדיף ללכת עם כובע. כי יש חשש גדול שיקרה לו משהו, וזה כבר עשור כך, זה לא... אז התון. מה הנתונים אומרים? תראו, הנתונים אומרים המון דברים. יש נתון אחד שהוא מציק לי כבר ארבע שנים. היה סקר כזה של האיחוד האירופאי גם לפני ארבע שנים, אותו סקר, והסקר הוא סקר ענק. הוא מקיף כ-16 אלף יהודים ברחבי אירופה, זה לא איזשהו סקר של 500 איש. והוא מדבר על כך ש-80 אחוז... מהיהודים שנפגעו באלימות אנטישמית, לא דיווחו על זה לשום גורם. הסתירו. הסתירו, לא למשטרה, לא לרב המקומי, אפילו לא לקבט של הקהילה. כלומר, הוא הלך ברחוב, צעקו לו יהודי מלוכלך, הוא שתק, לא דיבר, לא דיבר. ואני חוזר שוב, לא צעקו לו יהודי מלוכלך, נתנו לו סתירה ואמרו בו. לו יהודי מלוכלך. נהגו בו. בדיוק, בדיוק. וזה היה, לפני ארבע שנים זה היה 74 מהיהודים. השנה זה 80 אחוז מהיהודים, <אכל> <אכל> המגמה עולה, ואני אומר, זה, זה נתון שמפחיד. הוא מפחיד כי מצד אחד, יכול להיות שהיהודים לא מאמינים באותו משטר ואומרים, מה, מה נעשה? دה, כמו פה, כשאומרים, אם יגנבו לי את הרדיו מהרכב, למה אני אלך אל, ה, אל המשטרה, אני כבר אסגור את זה עם, ב, ב, בעניינים אחרים. אז זה פעם אחת. פעם שנייה יותר מדאיגה, זה שהיהודים מתרגלים. עדי אומרים, זו גזירת גורל. זה הליכים... כל המיחים, החיים רדפו אחרינו, אז אל... גם עכשיו זה מצבנו. אלפיים שנה היינו בגלות עוד לפני קום מדינת ישראל. היום יש את מדינת ישראל, יש לנו אופציה או לעלות לארץ ולחיות כיהודים, או לגור איפה שאנחנו גרים היום, ולסבול כיהודים. אז היהודי הוא סטגרן בהקשר הזה. אתה אומר, גזירה... פרעה וכולי, אז עכשיו זה הצורר הזה. ז'בוטינסקי קרא לזה היהודי הגלותי. כן, אבל היהודים בגלות חיים בגלות. כן, יקומה. אבל אתה, אתה מרגיש בגלות. אנחנו הצברים לא יכולים להבין דבר כזה. כן, אבל ז'בוטינסקי גם חי בגלות, והוא אומר, את, אתה צריך, אתה צריך להוציא את הגלות ממך. כן. לא רק לצאת מצב הגלות. אנחנו הצלחנו להוציא את הגלות. השם. תודה רבה, הבן שלי קצין, הבן שלך אולי קצין. אנחנו לא מפחדים מהדברים האלה, נכון כי הוא. לימדנו את עצמנו במדינת ישראל. ברוך השם. לא להוריד לא, את הראש. 80 אחוז מסתירים לעומת 75 אחוז בעבר, ואתה מעריך שההסתרה הזאת תעלה בשנה, בשנים הקרובות? יותר ויותר יחששו? אני, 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 אני לא נביא זעם. אני, אני מאוד מקווה שדברים יהיו טובים. עד רבתי אין נביא זעם בהקשר הזה. לא, אני, אני רוצה לומר איפה, איפה התפקיד שלנו כיהודים. כן. כיהודים, דרך אגב, לא רק שגרים בגולה, אלא התפקיד שלנו כעם. כי תראה, לשמור על ביטחונם של היהודים זה לא התפקיד שלנו. כן, בשביל... זה משטרת בלגיה בדיוק. עושה, משטרת צרפת עושה. לשמור על, על, על תפקידם של התושבים בישראל זה התפקיד של ממשלת ישראל, צבא ההגנה לישראל, משטרת ישראל. אותו דבר זה בכל מדינה ומדינה, הם אזרחים נאמנים וצריך לשמור עליהם. דרך אגב, לא רק הם, גם אנחנו כתיירים. כן, בואו... זה אחריות הממשלה המקומית. בואו לא נתבלבל, בדיוק. כן. ואנחנו, אסור לנו לתת להם אפשרות לברוח מהאחריות הזאת, כן? ויש, אתה יודע, כל מיני נשים בו, למה הממשלה לא מתערבת, למה... אני אומר, לא לא. לא, לא. לא רציני, איך אנחנו נתערב נכון. נכון. בבלגיה או ברחובות... גם אם זה היה רציני, כן. כן? זה לא... במהות זה לא נכון. ו, ובהקשר הזה, אני מתייחס על האחריות שלנו גם כארגונים יהודיים, אבל גם כעם. והתהליך שאני, שאני רואה שם היום, וצריך לה, להבין, אליהו, רוב הבתים היום בבלגיה, של היהודים, אין מזוזות... בפתחי הבתים, במקרה הטוב המזוזה נמצאת בחלק הפנימי של הבית, מה שלא נהוג בדרך כלל, כן? רוב היהודים באירופה הולכים בלי כיפות על הראשים, גם אלה שהולכים עם כיפה הולכים עליה מתחת לכובע, כן? אנשים לא הולכים עם סממנים יהודיים, לא תליון, לא דיבור בעברית, כל מיני דברים, בחשש, כן? אני, אין לי ביקורת עליהם, אני אומר, יש חשש אמיתי לחיים שלהם. ו, ודרך אגב, ישנם רבנים באירופה שפוסקים, אל תלכו. כן. תשמרו על, על, על הנפש שלכם. ונשמרתם לנפשותיכם. מאוד, ממש כך. כן. וצריך להבין שבהקשר הזה, שם אני מודאג. אני מודאג כי אני צופה, ופה אני כן אהיה טיפה נביא זעם, אני צופה שברגע שאתה פוחד להיות יהודי, אתה לא תהיה יהודי. כן? ואני צופה שזה יגרום לאחוזי התבוללות, שגם ככה הם גבוהים היום. אני חושב שזה יגרום לאחוזי התבוללות ברמות שאנחנו לא מבינים. כן. דרך אגב, לא רק באירופה, צריך להבין שהתופעה הזאת שאנחנו כרגע, קל לנו לדבר עליה על אירופה, היא תופעה עולמית. היום קל לי גם לומר את זה, שהייתי אומר את זה לפני שנה-שנתיים, אומרים לי שאני נביא זעם, כמו שאמרת. אבל היום, אחרי מה שקרה בשטרסבורג, כן, הדברים הם ברורים. נרצחו 11 יהודים על, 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 על עבירה אחת שלהם, עבירה בפירכאות. בפיטסבורג התכוונת. בפיטסבורג, סליחה. כן, אמרת שטרסבורג זה שטרסבורג רצח זה אחר ששם אין נכון, יהודים. נכון, כן. סליחה, בפיטסבורג, צוד בפיטסבורג, אני מודה לך על כן. התיקון. ותראה, ואני אומר לך, שאתה רואה רצח של 11 יהודים בפיטסבורג, בארצות הברית... על ידי רוצח נאו-נאצי כזה. כן, שבא אידיאולוגית, לא שום דבר אחר. דרך אגב, הם, כל אלה שמנסים להגיד אנטי-ישראליות, אנטישמיות, כל, הוא בא ממוקד, הוא בא ואמר, אני רוצה לרצוח יהודים, <אז לא... אז בעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, יעקב, לפני שנה בווירג'יניה, הלכו הנאו-נאצים עם לפידים, ואמרו, אנחנו לא ניתן ליהודים להחליף אותנו. We will not let the Jews replace us. מה הם התכוונו בזה? שהיהודים לוקחים להם את מקומות העבודה כמו הפרוטוקולים של זקני ציון, שהם שולטים בהוליווד, שולטים בבנקים, שולטים בפוליטיקה? מה עושים מול תופעה כזאת? התשובה היא כן, צריך להבין. בכל מקום שישנם בעיות כלכליות, אנחנו רואים שזה אחד הזרזים ל... עליית אנטישמיות. למה? כי שרע לך, אתה מחפש אשמים. כן, אתה יודע, בהונגריה, לפני שלוש שנים, יש מפלגה שקוראים לה יוביק. שהיא דרך אגב, זה מחריד. זו מפלגה שכבר מחזיקה 20% מכיסאות הפרלמנט בהונגריה. מה הדיבור שלה? מה הדיבור הם, שלה? הם, by definition הם אנטישמים. הם אומרים על עצמם. ואחד מחברי הפרלמנט מיוביק עלה על דוכן הנאומים לפני שלוש שנים ואמר חברים המצב הכלכלי לא טוב בואו נתחיל להכין רשימות של יהודים. בלי סיפורים ישר ההקשר הוא מאוד ברור. כן? ובא, ו, ובעניינים האלה אנחנו צריכים להבין הבעיה האנטישמית היא לא בעיה יהודית. ופה אנחנו מפספסים. של מי? הבעיה האנטישמית היא בעיה עולמית. היא בעיה של העולם. אבל העולם אולי לא אכפת לו? היא בעיה אוניברסלית. אני לא חושב שהעולם לא אכפת לו. תראה, צריך גם להסתכל על החצי כוס המלאה. כן? לפני כשבועיים הייתה החלטה מדהימה של האיחוד האירופאי, החלטה גורפת, ש, שדיברה על כך שצריך להתחיל להיאבק באנטישמיות בצורה רצינית. החלטה עם הרבה מאוד מסמכים, הרבה מאוד שורות, עם הרבה מאוד... של האיחוד האירופאי. הצהרות. של, של, של האיחוד האירופאי בצורה ברורה ו, וחלקה, דרך אגב, עוד לפני אה, הפרסום של הסקר הזה. כן? בלי קשר. על ה-80 אחוז נכון, שהם מסתירים. נכון, מה המשמעות של ההחלטה הזאת בעיניך? ראשית, המשמעות של ההחלטה היא להכיר בבעיה. קודם כל. קודם כל להגיד, אנחנו לא שמים את הראש בחול, יש פה בעיה וצריך לפתור אותה. שזה 80 אחוז מההצלחה. אני, יש לי עוד ביקורת על העניין הזה, כי לא תקצבו את זה, כי זה ניצר, נשאר כרגע הצהרתי. אני, אני בהחלט חושב שצריך לעבור אל רמת הביצוע. כן? לחוקק, כמו מה? כמו... לחוקק חוקים. כן. לאכוף את החוקים האלה. כן. כמו בגרמניה ואוסטריה, על מכחישי השואה, שאם הוא אומר משהו שהוא בניגוד, הוא יכול ללכת לבית סוהר. נכון, כמו מה שקורה בשלוש שנים האחרונות בצרפת. בצרפת קורים דברים נפלאים בשלוש שנים האחרונות, דרך אגב, אחרי פיגועים אדירים, אחרי שהממשלה הצרפתית הבינה שזה מתחיל ביהודים, אבל זה לא ייגמר שם, כן? הבינו את זה על בשרם, תרתם משהו. כלומר, אחרי טולוז, ואחרי... היפר קשה. והיפר קשה, נכון. התחילו להבין. התחילו להבין, ואז שינו חוקים. ואז אה, לקחו את החוקים האלה והתחילו לאכוף אותם. הכניסו תוכניות חינוכיות ב, ב, בבתי הספר. כן. אתה עושה יעקב הפרדה בין אנטישמיות על רקע ערבי, סכסוך ישראלי ערבי, ועל רקע פיטסבורג, שנאה ליהודים ברמה של הניאו-נאצים? התשובה היא לא. התשובה היא לא. אני חושב שאנטישמיות היא אנטישמיות היא אנטישמיות. ואני דרך אגב חושב שאנחנו נמצאים בעולם שהוא מכבסת מילים, כן? כי לפעמים זה לא אה, אה, פוליטיק קורקט לומר אנטישמיות, אז קוראים לזה אנטי ישראליות, ביקורת לגיטימית, כל מיני עניינים שכאלה. טוב, אבל מותר לטוח ביקורת על מדינת וחליל, ישראל, אנטי ציונות חס וחלילה, אני לא אמרתי שלא. על ממשלת ישראל. אני לא אמרתי שלא, אני רק אמרתי, השאלה, מאיזה מניעים. כן. אם זו ביקורת עניינית, אהלן וסהלן. כן. אם זו ביקורת שמגיעה ממניעים אנטישמיים, וזה דרך אגב ברוב המקרים, אז שם זה נעצר. אלה שתוקפים את היהודים בחו"ל, הם מבדילים בין יהודי לישראלי לדעתך? לא, ממש לא, ממש לא. מי שתוקף ישראלים בחו"ל מחפש יהודים. ויהודים וישראלים בעיניים שלהם זה אותו דבר. כלומר, מה שממשלת ישראל מחליטה בעניינים של ענייני המזרח התיכון, הם רואים ביהודי בש בשטרסבורג או בפריז או במקום אחר אחראי למדיניות הזאת? התשובה היא כן, אבל צריך לזכור. וזה, אנחנו לפעמים שוכחים, אנחנו גם אנשים צעירים, אז אתה יודע, ההיסטוריה עוברת. כן. Uh, אנטישמיות הייתה בעולם ובאירופה, להזכיר לכולנו כאן, לפני 1948, גבל. אפילו לפני 1967, כן? אז בואו, שלא יחפשו לנו עכשיו, uh, כי על פי פעילות של ישראל וכאלה, זה נכון, שישנם מבצעים בעזה או, או בלבנון, רמת האנטישמיות בעולם עולה, כן? זה, זה טריגר, אין ספק. אבל, גם שאין מבצעים, הרמה היא גבוהה. כן, וזה עלה לעומת עשור אחורה באופן מוחלט. באופן מוחלט. כן. באופן מוחלט. אם הזכרנו את העבר לפני 80 שנה, ממש לפני חודש, הקריסטלנאכט, ליל הבדולח, שבו השלטון הנאצי הארור התחיל במסע היום הזה. אה, האם בעניין הזה של מלחמה בניאו-נאצים, יש לך שיתוף פעולה והבנה עם גורמים רשמיים בממשלת גרמניה, בממשלת אוסטרל, בממשלות אחרות באירופה? יש שיתופי פעולה. צריך להבין, ההסתדרות הציונית העולמית, יש לה פדרציות ציוניות בכל העולם. ויש לנו אנשים מקומיים, כן? לא, לא רק שליחים שלנו, יש גם שליחים שלנו, אבל יש אנשים מקומיים שהם מעורים בדקויות של כל מדינה ומדינה ואנחנו עובדים מולם. אנחנו לא, לא כל התורה היא מציון בהקשר הזה, ההפך, אנחנו פה מנסים לעזור מה שהקהילה לבד יודעת להסתדר. Uh, הכי טוב. אם הם צריכים את העזרה שלנו, אנחנו כאן, וככה אנחנו עובדים. אנחנו לא כופים עליהם את האידיאולוגיה שלנו בהקשר הזה. זאת אומרת, הנציגים המקומיים, יש להם קשר עם בהחלט, השמטונות, בהחלט, כן. כדי למגר או לעצור את התופעה הזאת. כן, הזה. ברוב המקומות, בתוך הפרלמנטים, יש אה, אה, לובי בעד ישראל, ויש אה, קשר, ויש אה, אה. שיח. יעקב, מה פירוש התואר שלך, ראש המחלקה למאבק באנטישמיות? ספר לנו על הסדר יום שלך בהקשר הזה. צריך להבין, אה, לפני עשר שנים, אני, אני, אני התחלתי את התפקיד שלי לפני כשמונה שנים. ולשמחתי, אה, כן. לא הייתה הרבה עבודה. ו, ו ואז... מה, היו מה, מגיעים דיווחים כאלה? היו, היו דיווחים, ואני ניסיתי להכניס את זה, דרך אגב, למודעות, גם של עם ישראל וגם של מדינת ישראל. ואנשים, זה, זה לא עניין אותם. טוב, עוד צלף קרס. עוד טוקבק, אולי יהודי שהעירו לו משהו, אולי מישהו חטף סטירה, כל מיני דברים כאלה על הפרק. זה לא עניין לא את הציבוריות הישראלית, לא את התקשורת הישראלית, וגם לא את הקהילות היהודיות. היו וזה, אדישים קצת לא, לעניין הזה. לא לזה. רק אדישים, אפילו בחרו להיות אדישים. בחרו להגיד, אל תפריע לנו, תן לנו לחיות. אתה באת לפה כנראה בטריגר לגרום לנו שיהיה רע כדי שיעלו ארצה. אנחנו כמובן נשמח שכולם יעלו ארצה, אבל מתוך בחירה, לא מתוך מישהו שעושים לו משהו רע. ולצערי, האירועים שקרו בשש-שבע ש... השנים האחרונות שינו את העניין ב-180 מעלות, כן? היום, תראה, כן, אתמול בלילה ישבתי עם קבוצה של 40 מנהיגי סטודנטים שהגיעו ארצה ובאו לפה לביקור בישראל, סטודנטים יהודים. יושבת סטודנטית מארצות הברית, מאוניברסיטה בניו יורק, ובוכה באמצע שיחה איתי, לא שיחה אישית, שיחה עם כולם, ואומרת, אני פוחדת ללכת עם סממן יהודי בקמפוס בארצות הברית. באמריקה. תשמע, אין דבר שמצמרר אותי יותר מזה. אני לפני כחודש וחצי הייתי בלוויה בפיטסבורג, בלוויות בפיטסבורג. הצגת שם את המדינה? לא, הצגתי את... וגם השר בנט היה, נכון. אני הצגתי את ההסתדרות הציונית העולמית, ובנט ייצג את... את הממשלה. וזה בסדר גמור. כן, כן. ואני אומר לך... זה, הייתי צריך לשפשף את העיניים כמה פעמים, להבין שבגדולה, בידידות שלנו, קורה אסון שכזה. כן. כן? עכשיו, חס וחלילה, לא מאשים את הממשל, לא מאשים את מה שקורה סביב זה, אבל צריך להבין, זו תופעה שהיא תופעה עולמית. כן. כן. בוא נדבר באמת על הקמפוסים. הזכרת את הסטודנטים, וזאת הייתה השאלה הבאה שלי אליך, עד כמה שם הסטודנטים הצעירים מבקשים עזרה, מחפשים עזרה מכם, אתם, אתם המדינה לצורך העניין הזה. תראה, אנחנו, אנחנו הממשלה של העם היהודי, כן? ואנחנו בהחלט מק, מקבלים פניות. לצערי, אני פותח כל בוקר עם עשרות אירועים אנטישמיים. דיווחים. שמקבל על שולחני, כן? ו, ואנחנו מנסים להגיב על הדברים האלה, ומנסים למפות את הדברים האלה, ולה, ולעניין, ולעורר גם את, את אותן ממשלות ריבוניות. הלו, בואו, משהו קורה אצלכם. בעניין הזה של הסטודנטים, צריך להבין, זה לא פשוט. זה לא פשוט היום. יש הרבה מאוד סטודנטים היום בארצות הברית שמשנים את השמות ואת שמות המשפחה אה שלהם. אה, זו תופעה מעניינת. לשמות לא יהודיים. מה שהיה פעם הפוך. פעם הגויים היו משנים את זה, כי זה היה, אה, היה מכובד אה, אה, להיות כן. יהודי. היום מפחיד להיות יהודי. אז אתה מקבל דיווחים שכהן או לוי, סתם לצורך הדיון, משנים את שמם לסמית וג'ונסון כדי שלא ידעו שהם סטודנטים יהודים. בהחלט כן. זו לצל... תופעה ממש חריגה. כן, ואני רוצה לה, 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 להחזיר אותנו כמה דקות אחורה. התופעות האלה של לפחד להיות יהודים, כן? זה ישפיע על העתיד בוודאי. יגרמו להשפעה לכל העם היהודי. <laughs> צריך כן, להבין, כן. אנחנו נמצאים היום בכפר גלובלי. כן, <laughs> זה שאנחנו פה במדינה והכול נחמד והכול יפה וטוב, ויש לנו ים באמצע ואחרי זה עוד עם, כן? בסוף הכפר הוא כפר גלובלי, כל אמצעי התקשורת שיש היום, אנחנו בשיח כל אז היום. אז בואו באמת נדבר על הרשתות החברתיות שלא היו חזקות לפני עשור, ואני לפעמים אומר שזה כאילו הרמת מכסה של ביוב, והריח והמילים האיומות נודף החוצה. כמה באמת אתם עושים ניטור ברשתות החברתיות כדי לגלות לא רק חלילה אלימות, אלא גם דיבורים רעים נגד יהודים. אנחנו בהסתדרות הציונית העולמית הקמנו מרכז תקשורת לה... להיאבק באנטישמיות הדיגיטלית. כן, צריך להבין, הרשת גועשת, הרשת מלאה ב... בעניינים אנטישמיים. יש לנו מתנדבים שמגיעים הנה במסגרת תוכניות מסע של הסוכנות היהודית, שעושים אצלנו סמסטר סט... בהתנדבות. זה מצוין, כי זה חבר'ה שמכירים את העולם הזה, מכירים את השפה, את הסלנג, את, את כל העניין. העניין, ואנחנו מנסים לתת מלחמה שערה. זה לא פשוט, כן? זה... ה, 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 הרשתות החברתיות הן ג'ונגל אחד בתוך... כלומר, העניין החבר'ה האלה מגיבים לטקסטים? בראש ובראשונה מגיבים. חוץ מזה, הם מנסים לאתר אה, טקסטים באתרים רשמיים. אתה יכול פתאום למצוא באתר של איזה רובע בפריז אה, מסרים אנטישמיים. או, או שמישהו הכניס שם בטעות, או שמישהו שתה להם בפנים. ואנחנו פונים אליהם בצורה רשמית, מהירים את תשומת ליבם, ובדרך כלל הם באמת מזיזים את, ה, את העניין הזה. יש לנו הרבה מאוד עבודה בתחום הדיגיטלי, יש לנו שיח לא פשוט עם גוגל, כן? צריך להבין. אפשר להעביר. לפנות אליהם לפייסבוק, לגוגל, להגיד, שימו לב, זה אנטישמיות, נא להוריד, נא לחסום. צריך לפנות אליהם. צריך לומר שלא כל דבר הם עושים. אנחנו כבר לפני חמש שנים פנינו אליהם ביחד עם ממשלת ישראל, ו... לכאורה השגנו הישג, שמבחינתי הוא הישג מאוד פעוט, אבל פעם שהיית כותב את המילה Jew, את המילה יהודי באנגלית בגוגל, היית מקבל את עשר התוצאות הראשונות, אתרים אנטישמיים. זה אומר שאם ילד היום בסין או ביפן, שלא יודע מה זה יהודי, בן עשר, כותב את המילה יהודי, הוא יודע מה זה יהודי דרך אתרים אנטישמיים. שתבינו לאן אנחנו לוקחים את העניין הזה. זה היה או שזה עדיין? זה עדיין. השינוי היחיד שיש, שהם אה, הוסיפו הערה. בתחילת הדף יש הערה בגוגל, שימו לב שהאתרים הם אתרים על אחריותם וזה, כל מיני כאלה, משהו שמוריד קצת את האמון בהם. אבל הם לא, הם לא הסכימו להוריד אותם לגמרי מתוך העניין, ויש להם את המניעים העסקיים שלהם בתוך הסיפור הזה. זה עצוב, אבל, אבל זה מה שקורה היום. בזמנו הייתה פה ועידה נגד אנטישמיות, נדמה לי, בראשות זו של הפרופסור ארווין קוטלר, שהיה שר המשפטים של קנדה, והוא כמובן יהודי, ו... וחבר פרלמנט, מה קורה בכינוסים הבינלאומיים האלה, בבמת האו"ם, בז'נבה, האם שם זה עולה על סדר היום? בהחלט כן. ראשית, אנחנו רואים אה, עבודה טובה של המשלחת הישראלית באו"ם. שעושה עם זה הרבה הרבה שיח והרבה דברים נגד זה, נגד האנטישמיות הזאת, ואנחנו חלק מהעניין הזה בחלק מהמקרים. אותו דבר גם באיחוד האירופאי, סיפרתי לפני כן על ההחלטה. ההחלטה כזאת לא קורית סתם, היא קורית בתהליכים. מישהו בנה מאחורי בדיוק, של ארגונים יהודיים, וגם כן. של ממשלת ישראל, שדוחפת את העניין הזה גם. בהחלט, אני חושב שהדברים האלה נמצאים על השולחן של ממשלת ישראל. אני חושב שהממשלה ערנית למה שקורה. ו ו ואני אומר, תראה, בסוף הדבר שאנחנו כעם צריכים ויכולים לעשות כנגד הרעה החולה הזאת, ו ו ו וצריך להבין, הרעה החולה הזאת, כמו שאמרנו, לא, לא קיימת 70 שנה. היא קיימת עוד מימי אסתר המלכה. כן. כן? ו ואפשר ללכת עוד אחורה גם. ואני אומר, בסוף היא תלויה גם בנו. גם בנו זה אומר שלמרות שאין מזוזות, ולמרות שאסור... יחתים, אסור, מפחיד ללכת עם סממנים יהודים, אנחנו חייבים להרים את הראש בגאווה יהודית. כי אני טוען שרק אם אנחנו נצליח לחזק את, ה את הזהות היהודית שלנו, לחזק את הגאווה היהודית שלנו, לראות איך אנחנו בתוך הקהילות שלנו מתגבשים לעבור את הרעה החולה הזאת, רק כך נצליח לשמר ולחיות כ כיהודים איפה שאנחנו רוצים לחיות. ואני אומר, אנחנו, אנחנו ביסוד הציונית רוצים שכולם יבואו הביתה לכאן לישראל. אבל על פי בחירה שלהם, ולא על פי שאיזה נאו נאצי או איזה איסלאמיסט יגרום להם לעזוב את, כן. את המדינה שהם גדלו בה. בעניין הזה יעקב, הרבה שנים מיהדות העולם והתפוצות דאגו למדינת ישראל בתרומות, במשלחות וכולי. אולי התהפך הגלגל, אולי אנחנו החזקים, שנמצאים בטבלה הגבוהה של הכלכלה כבר, אולי אנחנו צריכים לדאוג להם ברמה פרקטית. התשובה היא כן. התשובה היא כן. אנחנו אה, מכירים את המשלחות סולידריות שהיו מגיעות הנה לישראל במלחמות, במבצעים, אה, משלוחים אפילו של דברים. אני חושב שהגיע הזמן אה, באמת לה, להחזיר אה, תודה תחת תודה, טובה תחת טובה. אני חושב שבהקשר הזה אנחנו כעם אחד ואנחנו פה צריכים אה, לראות איך אנחנו עוזרים ועוד פעם יש כלים גלובליים היום שקל לעשות את זה. כן. האינטרנט הוא, הוא כלי טוב. היום כל אחד שיושב בבית וצופה בנו כעת, ויש הרבה כאלה, יכולים להיכנס למחשב, לאינטרנט, לראות אה, אתרים אה, בחוץ לארץ, לראות אה, טוקבקים אנטישמיים ולתת תגובה. כן. ואני, ואני קורא לכל אחד ואחד מאיתנו כישראלים, לראות איך אנחנו באמת מרימים את הראש בגאווה יהודית ועוזרים לקהילות היהודיות בהקשר הזה. כלומר, מי שירצה להתנדב בעניין גם באופן פרטני, אתה אומר לו, אדרבה, בבקשה, Welcome. להיכנס לעניין. כן. בואו נדבר עוד קצת על מה שקורה באנטישמיות בבריטניה. קורבין, מנהיג המפלגת הלייבור, מדבר וכל מיני שמועות וידיעות על כך שיהודים בריטים גם רוצים דרכון שהיה אולי להורים שלהם, אם זה באוסטריה או בסלובקיה. מה קורה? עם יהודי בריטניה בהקשר הזה של מפלגת הליבו ואנטישמיות. אני חוזר השבוע בדיוק מ... היית בחו"ל עכשיו. מלונדון, כן. היה לנו כנס אירופאי של כ-120 מנהיגים יהודים מכל אירופה שהגיעו לכנס ובחרנו לעשות אותו במיוחד בלונדון כדי לחזק את הקהילה היהודית שם. ואני רוצה לומר, התופעה הזאת של אנטישמיות שחודרת לתוך הפרלמנטים היא תופעה מדאיגה. תופעה מדאיגה כי היא תשפיע על הרחובות בסוף. בסוף, מקומות שבהם נותנים לגיטימציה, ואפילו אם זה על ידי אופוזיציה, ובמקומות מסוימים זה גם לא אופוזיציה, שנותנים לגיטימציה לאנטישמיות ולאלימות אנטישמית. ככה אתה רואה את ההתנהגות של קורבין בבריטניה? <ש> אני רואה ש שזה יהיה הצעד הבא. אני אומר לך, אני רואה את זה היום ביוון, כן? עם, עם uh, מפלגה שנש... שנקראת... Uh, הנשר הזהוב, שהיא מפלגה אנטישמית שגדלה היום בתוך יוון. אני רואה את זה, כמו שאמרתי, בהונגריה, yeah. אני, אני רואה את זה באוקראינה, כן? ובמקומות האלה, ככל שהמפלגות האלה גדלות, הן מייצרות רוח גבית לפורעים ברחובות. צריך להבין שברגע שמישהו אנטישמי מטורלל או לא מטורלל, מכין את עצמו לכל מיני עניינים, והוא רואה בטלוויזיה או בפרלמנט שזה, שזה בסדר, אז הוא, הוא ילך ויבצע, וזה מה שמדאיג אותי. לא מדאיג אותי התהליך בתוך הפרלמנט, כי בתוך הפרלמנט יש אה, כללים דמוקרטיים, ואני חושב שבסוף יש, יהיה אי איזון לזה. אני כן מודאג מזה שאותם אה, גורמים אה, אנטישמיים בפרלמנט מייצרים רוח גבית לפורע רחוב. לסיום, יעקב, מה נאחל לך שבעוד עשור לא יהיה צורך במחלקה הזאת שאתה עומד בו? אמן. השאלה אם זה יקרה, אתה יותר פסימי בהקשר הזה. אני, אני מקווה שכן. תראה, ראשית, אני חושב... ממש בסיום. אין בעיה. אני חושב שבאמת בלי קשר לאנטישמיות, אנחנו נשמח לקלוט כאן עוד יהודים בארצנו. זה, זה הבית של כולנו. אבל הגרף הזה עדיין לא... נכון, נכון. ושנית, אני מאמין שהעולם, העולם, יבין ששנאת הזרים הזאת, היא תופעה שצריך להיאבק בה ברמה העולמית האוניברסלית. יעקב חגואל, תודה רבה לך שבאת לאולפן. צופים יקרים, דיברנו בשעה האחרונה על המאבק באנטישמיות, שלצערנו התופעה הזאת הולכת וגדלה ברחבי העולם. תודה אם כן לאורח באולפן, תודה לכם שצפיתם. אנחנו ניפגש שוב גם בשבוע הבא, מפגש אקטואליה. אני אלי בן און, שלום רב.